כן, אנחנו בדף למ"ה עמוד א', אנחנו קצת באמצע העניין. נרענן את הזיכרון מה למדנו. למדנו כאן רב הונא אמר דין, בקשר למה שנאמר במשנה, שאם השומר שנתנו לו משהו לשמור, הוא אומר אני השם, אני מוכן לשלם, או אפילו אם אני לא השם, אבל אני מוכן לשלם, אז הוא זוכה בכפל ובארבעה וחמישה, בכל הרווחים שיהיו אחר כך. בא רב הונא ואומר, שברגע שהשומר אומר אני מוכן לשלם, אז עוד אנחנו לא מקבלים את זה כל כך מהר, אנחנו אומרים לו קודם כל להישבע שהיא לא ברשותך. זה בבא בתרא. זה בבא בתרא. את הספר הזה. כולו בבא בתרא שם? למה? אבל יש פה בבא קמא. בבא קמא. החלק השני, בבא מציעא דף למ"ה. זהו במציעא למ"ה. אז אומרים לו קודם כל שישבע שהחפץ הזה לא נמצא באיזשהו מקום ברשותו. למה? הוא הרי מוכן לשלם. גם לא ישלם סתם ככה, כי אולי הוא חומד את החפץ הזה. אולי החפץ הזה מצא חן בעיניו, ולכן כדאי לו לשלם את התשלום הזה, כי הוא לא ישיג את זה באף מקום אחר, וישאר לו החפץ. לכן משביעים אותו שאינה ברשותו. כך אמר רב הונא. באה הגמרא להתווכח עם מה שרב הונא אמר, והביאה משנה, וניסתה להוכיח מהמשנה הזאת שרב הונא אולי לא צודק. מה היה כתוב במשנה? במשנה יש סיפור כזה, מלווה ולווה. אחד הלווה לשני סכום כסף, והלווה נתן לו משכון. הגיע זמן הפירעון, המלווה אומר אין לי את המשכון, הלך לאיבוד, אני מוכן לשלם. אני מוכן שתקזז מהסכום שאתה חייב לי, תקזז את סכום המשכון. אז הלווה אומר בסדר גמור, אבל עכשיו יהיה ויכוח כמה שווה המשכון. אז היה לנו במשנה רישא וסיפא, במשנה שהבאנו. רישא וסיפא. בחלק הראשון של המשנה, שם יש ויכוח בין הלווה למלווה. הלווה אומר שהמשכון שווה יותר כנגד החוב, ואז אני לא חייב לך כלום. 1,000 שקל היה החוב, 1,000 שקל היה המשכון. המלווה אומר לא, זה היה 500 שקל וזה היה 1,000 שקל, כך שאתה עוד חייב לי 500. אז במקרה כזה הלווה פטור, כי הוא כופר הכל, וכופר הכל פטור בשבועה. פטור בשבועה, פטור בתשלום. מה יהיה אם המלווה אומר לא, זה היה 1,000 שקל החוב והמשכון היה 500 שקל, כך שאתה חייב לי 500, והלווה אומר לא, 750, ואז אני חייב לך 250. אז הוא אומר אתה חייב 500, הוא אומר אתה חייב 250. במקרה כזה הלווה נחשב למודה במקצת. מודה במקצת, לומדים את זה מפסוק בתורה שהוא חייב שבועה מן התורה. מודה במקצת חייב שבועה דאורייתא. אז לכן הלווה נשבע. זה הרישא. בספר של המשנה כתוב מה קורה מקרה הפוך, שהמלווה נהפך לנתבע. הלווה טוען שהמשכון היה שווה יותר מאשר החוב. אתה עוד חייב לי עכשיו כסף. והמלווה אומר לא נכון, זה היה המשכון תמורה כנגד החוב. אז כאן המלווה כופר הכל, אז המלווה פטור. מה יהיה אם המלווה מודה, נכון, המשכון היה יותר מאשר החוב, אבל לא כמו שאתה אומר, זה היה 2,000 שקל, זה היה 500 שקל, כן? אז המלווה מודה במקצת חייב שבועה. זה הרישא וזה הסיפא. אז ברישא עוד פעם מסופר שהמלווה הוא התובע והלווה הוא הנתבע,
אז במקרה והלווה כופר הכל הוא פטור, במקרה והלווה מודה במקצת הוא חייב בשבועה. הסיפא מדובר שהלווה הוא התובע והמלווה הוא הנתבע. אז אם המלווה כופר הכל הוא פטור, אם המלווה מודה במקצת הוא חייב שבועה. זה מה שלמד. אז הבאנו קודם מהרישה של המשנה קושייה על רב הונא. למה? כי כתוב, בסיום המשנה כתוב משפט כזה: את מי אנחנו משביעים? במקום להשביע את הלווה ברישה שהלווה הוא הרי המודה במקצת, אז אנחנו משביעים את המלווה. למה? כי אם הלווה יישבע כמה היה שווה המשכון, אולי המלווה יוציא את המשכון ויראה לו, הנה, שקרן, אמרת שווה כך וכך, הנה, תראו כולם כמה זה שווה. ואז מה יקרה? הוא פוסל את הלווה הזה לעדות, הוא מגלה בפני כולם שהוא שקרן. לכן כדי לא לגרום ליהודי כזה מצב, לגרום לו שהוא ייראה כשקרן ויפסל לעדות, לכן אומרים קודם כל לכן מעבירים את השבועה לא ללווה אלא למלווה, עליו שהלווה הוא המודה במקצת והוא זה שחייב שבועה מן התורה. אומרים לא הלווה יישבע אלא החשמל קבע משהו, כנראה פה אולי הקפיץ את זה או מה? נוציא את המים. אלא המלווה יישבע. אבל זה הרי מדאורייתא השבועה, איך אפשר להפוך אותה יפה, אנחנו פה משנים זה הכוח של חכמים שיכולים לעשות. כן, בגלל צורך מסוים, מה שנקרא תיקון העולם, ככה רש"י קרא לזה, לפני תיקון העולם, לא לגרום ליהודי להתבזות ולהתבייש, אז העבירו את זכות השבועה למלווה. שאלה הגמרא מזה, אם אתה רב הונא צודק שמה? שבשעה שהשומר אומר, אני מוכן לשאת בנזק, עדיין אומרים לו, רגע, קודם תשמע שאלה ברשותך, אבל מילא כאן, כשהמלווה אומר ללווה, המשכון הלך לאיבוד, ואני מוכן לשאת בנזק, כן? בוא נקזז את זה מהחוב. רק יש ויכוח ביניהם, כמה הוא החוב, כן? כמה שווי המשכון, כמה שווי הפיקדון. אז מה אמרנו? שמשביעים את המלווה ולא את הלווה, כי אם להשביע את הלווה, כמה היה שווה, שמא המלווה יוציא את המשכון ויראה לו שיקרת. איך המלווה יוציא את המשכון? הרי לפי רב הונא משביעים את המלווה שהוא זה ששומר הפיקדון, שנה ברשותו. אז איך אתה תוציא את זה? מכאן אתה רואה שאתה רב הונא לא צודק. לא משביעים את המלווה שהוא השנה ברשותו. אז היה לנו על זה כמה תירוצים. תירוץ אחד שפה לא צריכים להשביע אותו כי יש עדים שנשרפה, יש עדים שנגנבה. יש לנו עוד תירוץ שהוא יכול לומר, אמנם נשבעתי שנה ברשותי ואחר כך מצאתי את זה, ואחר כך את התירוץ הרביעי של רב אשי, שהפירוש במשנה הוא אחרת בכלל, שלא מתכוונים לומר שמעבירים את השבועה למלווה. הלווה נשבע כמה זה היה שווה, כי הוא המודה במקצת. מה הכוונה במשנה שמשביעים את המלווה? את מי משביעים ראשון? האם קודם נשבע המלווה שנה ברשותו, או קודם נשבע הלווה כמה היה שווה? זאת אומרת המשנה, קודם יישבע המלווה שנה ברשותו, ואחר כך יישבע הלווה כמה היה שווה. כי אם קודם יישבע הלווה ואחר כך יישבע המלווה, אז אחרי שהלווה יישבע כמה היה שווה, יכול המלווה להוציא את המשכון ולהראות לו, הנה אתה שקרן. זה היה עד כאן הקטע שלמדנו כששאלנו שאלה על רב הונא מהרישה של המשנה. מה העניין שאם הוא מוציא את המשכון הוא פוסל אותו לעדות? כן. מה מנסים לחסוך פה, כאילו, אני מבין ש... לא לפסול יהודי, אפילו שהוא יהודי שמסוגל לשקר. אז ההפך, אם הוא יודע שיש מצב שהוא יוציא לו את המשכון, אז הוא לא יעשה את זה. מה? אז הוא לא ישקר, אם הוא יודע שיש סיכוי כזה ש... כן, אבל לפעמים האדם חושב, אם המלווה הזה אומר, הלך לאיבוד המשכון, כן? ואני מוכן לשלם, אז מן הסתם באמת זה הלך לאיבוד, ככה למה הוא מוכן לשלם? לכן הסמך זה הוא סומך שיכול עכשיו להישבע כמה